בוקר טוב לכם, ממשכן הכנסת בירושלים, אנחנו עם הכותרות המרכזיות לבוקר הזה. הרגל כבר על הדוושה, אז אפשר ללכת קדימה. אנחנו מדברים הבוקר הזה גם על פתיחת שנת הלימודים, אבל לא רק, מיד אנחנו נהיה בנושא הזה עם 2,354 תלמידים, אתם רואים? בסוף בסוף זכרתי את זה. נדבר גם על כך, על אלה שפתחו את שנת הלימודים, כמובן על ראש הממשלה, שמצד אחד משחרר סרטוני תעמולה נפלאים, שאפשר ואי אפשר שלא לחבב אותם, אבל מן העבר השני... גם על הקמפיין שלו נגד חדשות 12 והקריאה להחרמת שידורי קשת. אז אנחנו כאן בחצי השעה הקרובה ומלווים את השידור הזה יחד איתי, דינה דיין, פעילה חברתית. שלום, שלום דינה. שלום, נעים מאוד. ושלום ליעקב אחימאיר, עיתונאי תאגיד השידור. כאן, יעקב, קודם כל שאלה שרציתי, כבר באתי איתה מהבית, כי ידעת שאתה מתארח אצלנו. האם אתה חושב שהפוסט הזה של ראש הממשלה וגם השידורים שלו בפייסבוק, הקריאה להחרמת איתו... קשת 12, והיציאה נגד הבעלים היא פרופורציונלית וראויה למה שנעשה לו. בוקר טוב. בוקר אני טוב. חושב שראש הממשלה לא צריך לנקוט בסגנון הזה, ולא צריך לאמץ את התוכן הזה. אני מדבר כעיתונאי שמצדד בחופש העיתונות, בחופש להביע ביקורת. אבל יחד עם זאת, אנחנו צריכים לזכור, ונדמה לי שרבים מן העיתונאים, לא רבים, או חלק מן העיתונאים, הוא שוכח שהתקשורת היא לא חסינה מפני ביקורת. ולא כל ביקורת, כפי שאני קורא בעיתונים, גם הבוקר, גם בימים האחרונים אני שומע, לא כל ביקורת היא הסתה. ברגע שאתה אומר שביקורת על התקשורת היא הסתה, פירושו של דבר שאתה חוסם, אתה משתק את חופש הדיבור. משום שאדם יחשוש למתוח ביקורת על התקשורת, יגידו עליו שהוא מסית. ויכול להיות שהוא יירתע מלומר את הדברים. אבל לקרוא לגיא פלג בובה של הבעלים ונותן בהם סימנים, בבעלים של חברת קשר... אז אמרתי שהסגנון הזה והתוכן הזה, הכינויים האלה, כפי שאתה ציינת, הם לא מקובלים עליי. אני כעיתונאי לא הייתי משתמש בביטויים כאלה. קל וחומר ראש הממשלה, שהוא כמובן בעל השפעה גדולה, ואני חושב ש... תראה, מצד אחד... צריך להבין, התקשורת זוכה לא להישגים או אחוזים גבוהים של אמון. האמון בתקשורת הוא לא גבוה באופן מיוחד, נדמה לי בסביבות 50%, אני לא יודע, אני לא זוכר כרגע את הנתון, אבל אין אמון טוטלי של הציבור בתקשורת. כן, השאלה, אז דינה דיין, כשאת שומעת באמת, יעקב מצטט כאן נתונים אפרופו אמון הציבור בתקשורת, אז מה ניתן לעשות? כי אני לא חושב שהדרך היא לא לפרסם תמלילים כאשר מגיעים אליך. אני חושבת שראש הממשלה עושה קמפיין, זה מה שהוא עושה. זה קצת תמים להגיד מה שאתה אומר, יעקב, כי ההתקפה הזאת היא חלק בלתי נפרד מקמפיין שאנחנו רואים אותו כבר הרבה שנים, שהוא חלק מקמפיין גוואלד שעכשיו מתחיל, היום מתחיל, הוא התחיל כבר ביום שישי עם ההתקפות הנוראיות בעיניי, כולל שימוש של יאיר נתניהו בדימויים כמו פיל וכו' וכו'. גועל נפש, פשוט גועל נפש, שבגועל נפש הזה ראש הממשלה משתמש כדי... בעצם לייצר את האנרגיה שהוא צריך לייצר, האנטי הגדול, הכעס הגדול כביכול שיש במדינת ישראל, כשהוא מחזק בעצם את הזרמים התת-קרקעיים, אבל... שהם בעצם נגד האליטות, נגד מה שמוגדר בעלי ההון וכו' וכו'. ככה הוא מחזק את זה. זה הקמפיין שהוא עושה. זה לא באמת נגד גיא פלג, זה לא באמת נגד קשת. הוא ואשתו ובניו יושבים ורואים ערוץ 2, אני בטוחה, באדיקות. כן. אז עם כל הכבוד, אנחנו לא יכולים להיות כל כך תמימים. אני רק רציתי להעיר לחברתי כאן, שאם ראש הממשלה נוקט בסגנון הזה, ואני מסכים שזה חלק ממסע הבחירות של ראש הממשלה, חלק ממסע התעמולה, אבל אם הוא מוצא לנכון לנקוט בסגנון הזה, יכול להיות שמבחינתם של אזרחים רבים הוא מתפרץ לדלת פתוחה. הוא מדבר על קרקע פוריה שמוכנה לקלוט את ההתבטאויות האלה של ראש הממשלה, ויכול להיות שהעיתונות צריכה לשים לב לך. זהו, אני מסכים איתך, ואני גם מסכים שצריך לשים לב. אני תוהה האם פשוט זה יותר מדי לבקש מראש ממשלה, בוודאי ותיק ומנוסה כמותו, להיות יותר אחראי, או שכאשר הוא עם הגב אל הקיר, ובאמת זו מלחמה על חייו, מערכת הבחירות הזאת,
בוודאי לקראת שימוע שכזה, פשוט אי אפשר לבקש דבר כזה. אני אמרתי הרבה פעמים, אני חושב שגם בתוכנית שלך, עידן, שבמשך שנים, זמן, אפילו זמן קצר לאחר שמר נתניהו נבחר לראשות הממשלה ב-1996, אני חושב שהתקשורת היא לא יריבה של ראש הממשלה, אני חושב שחלק מן התקשורת שונא את ראש הממשלה, אני לא חוזר בי עם הביטוי הזה, אני אומר אותו בפעם הראשונה, בפעם העשירית, אני לא יודע, אני לא חוזר בי. זאת היא התחושה שלי, נדמה לי, אני מקווה, נדמה לי, יכול להיות שאני משלה את עצמי, שרבים יסכימו עם ההגדרה הזאת, שחלק מן התקשורת, חלק ניכר, לא נמדד בדיוק, שונא את ראש הממשלה, וכותב עליו בסגנון הזה, ברוח הזאת. אוקיי, אני מיד חוזר לכם, אבל בואו נעשה משהו שמח בבוקר הזה, לא רק לדבר על הדברים שככה גורמים לכיתוב, אולי להרגשת דאון, ככה הרגשה ירודה יותר. נפנה לין ועטיב, שוחחתי לפני שעה קלה, מין ועטיב, עם מיקי ורוני ענבר, שימו לב. שלום. בוקר טוב. רגע לפני ההסעה אני תופס אתכם. קודם כל, תנו לנו ככה גיאוגרפיה, מין ועטיב, לאן נוסעים? למרום גולן. רוני, איך המצב שם? חוץ מהלימודים, תכף נגיע ללימודים, אבל מעבר לזה, יש גם התרגשות ממצב ביטחוני? כן. כן? מיקי, זה כאילו מתוח שם? איך זה עובד? רואים הרבה כוחות, האמת שאנחנו יחסית רגילים, אנחנו בסך הכל חיים במדינת ישראל ואנחנו רגילים למצב הזה, רואים טיפה יותר כוחות ככה על הכבישים, שומעים קצת מטוסים באוויר, אבל בסך הכל ההתנהלות היא כסדרה, כל הפעילויות היו כרגיל, כל פעילויות החופש הגדול והבריכה התנהלו כסדרן. רוני, זה תחושה שמחה ללכת? זה כיתה ג', נכון? כן. ואת שמחה ללכת או שהיית רוצה להישאר בחופש? הייתי רוצה להישאר בחופש וגם ללכת. החלטות, זה קשה. מה את מצפה שיהיה ביום הראשון? איך בדרך כלל עובר יום ראשון? הוא קצר יותר? הוא קצר ויש טקס לכיתות א'. שאתם תצפו בו. כן. עכשיו תגידי, מה הציפיות שלך מהשנה הזאת? מה היית רוצה שיקרה? הייתי רוצה שלא תהיה לי מורה צעקנית כמו שהייתה לי בכיתה ב' וא', ולא יודעת, לפגוש את כל החברים שלי ושלא יעברו, אבל חלק מהם עברו. כן, טוב, זה גם חלק מהחיים. מיקי, בתור אימא שמלווה את ביתה, יש גם התרגשות או חרדות? יש בעיקר התרגשות. התרגשות הייתה פה הרבה יותר מהראשון לספטמבר מאשר מהמצב הביטחוני, אני חייבת להגיד. הילדים כאן לא כך מרגישים את זה. חרדות, אני לא חושבת שיש. אני חושבת שבאמת אנחנו מודעים למצב הביטחוני. אני סומכת על כל הכוחות של הצבא שידריכו אותנו, ובסך הכל בבית הספר גם מתורגלים, ככה שמבחינתנו באמת יש התרגשות לקראת חזרה לבית הספר. מה רוני? שאם יקרה באמת מצב שיהיה אזעקה, אז נדע מה לעשות. ואתם מתורגלים? זה דברים שאתם עובדים עליהם? גם רעידת אדמה אנחנו מתרגלים. טוב, זה תמיד חשוב. אגב, מיקי, אתמול נדמה שנסראללה נתן לכם פס. הוא אמר, אנחנו נגיב לא מתוך סוריה, חרמון, ארדוב, אלא אנחנו יותר בקטע של להגיב מתוך לבנון. אז נדמה שאולי אתם מחוסים, לא? מה אני אגיד לכם? אם אנחנו צריכים לסמוך על נסראללה, מצבנו לא טוב, אני סומכת על כוחות הביטחון שלנו הרבה יותר מאשר על נסראללה, ואני אופטימית. תגידי, רוני, כשאנחנו מדברים ככה בין החברות שלך בכיתה ג' בעלייה הזאת מבית לג', אתן מדברות על המצב הביטחוני, או שאתן כל כך כבר רגילות למתיחות שפשוט החיים כרגיל? אנחנו שוכחות מזה, פשוט. איך עושים את זה? איך אפשר לשכוח? משחקים, מדברים על דברים יפים, מדברים על הבית ספר לפעמים, על המסיבות בריכה. יפה, זה תמיד טוב. אז שלא תאחרו להסעה, תודה רבה, מיקי ורוני ענבר, שם בנווה עטיב, בדרך למרום גולן, בהצלחה. תודה, ושנת לימודים פוריה לכל הילדים ולהורים. כמובן, ביי ביי, להתראות. הלכה, ראיתם?
נו, אם כל בוקר היינו משדרים, או בכלל במהדורות מרכזיות היינו משדרים, אני מניח שחיינו היו טובים יותר, אבל אז היינו ככה מעלים את עצמנו באיזשהו ענן של אולי קנאביס, של אופוריה. מדינת ישראל כשוויץ, כן? כן. טוב, מה דעתכם על המצב הביטחוני, יעקב? אני לא שואל אותך את זה כפרשן צבאי, אבל אני אומר, תראה, יש כאן, האמת שבקטע הזה באמת נדמה שאף אחד לא חולק על נתניהו, אולי חוץ מעניין ההתרברבות, כי ראינו את זה בפייסבוק לייב, אני צופה נאמן, ראיתי אותו מדבר, והוא באמת דיבר במפורש, אנחנו בעיראק, אנחנו בזה, אנחנו בפה. אבל נדמה שבפעולות עושים מה שצריך. תראה, אני לא מומחה ביטחוני, אני יודע רק מה שרואות עיניי, כן. ומה שאני קורא בתקשורת, כמו שאומרים, אבל העובדה שהצבא החליט, או ראש הממשלה, כדרג המדיני, החליט להטיל על הצבא לתגבר את הכוחות בצורה מאוד משמעותית בצפון, ואנחנו ראינו את הצילומים הללו, פירושו של דבר שהמצב הוא באמת מתוח מאוד, והוא יכול להידרדר למעין מלחמה. כן. העובדה גם שצהל מפרסם את הצילומים הללו, זאת אומרת, הצנזורה הצבאית לא אסרה על פרסום הצילומים הללו של הטומטים, של התותחים וכולי, והטנקים שעולים צפונה, זה איתות ברור לחיזבאללה, הוא אומר איך ראש הממשלה אמר, דיר בלק. כן. אנחנו במלחמה, זאת אומרת, אולי לא בצפון, אבל כתושבת הדרום לרגע אחד זה לא פוסק. בדרום, סליחה. אני ממצפה רמון, אבל אנחנו מרגישים את זה טוב, הרבה מהמשפחה שלנו חיה בעוטף עזה, חברים קרובים. הדבר הזה נוכח בחיי היום יום כל הזמן. אני לא כל כך רואה את מר ביטחון פה, בנימין נתניהו עושה, את איזה שהם צעדים כל כך חכמים, בטח לא במקרה הזאתי. אז אני לא יודעת מה להגיד, כולם יושבים פה ככה, ביחד עם הדברים האלה, אני שומעת גם את האלוף בריק מדבר בצורה נחרצת פעם אחרי פעם, על אי מוכנות הצבא. לא יודעת, אני, לא כל, אני אישית לא כל כך רגועה, ולא כל כך מרגישה שהכל רגוע, יש לי יותר תחושה של דז'ה-וו למה שהיה קצת לפני מלחמת לבנון השנייה ב-2006, של מין קונספציה שיש לנו ראש ממשלה שיודע מה שהוא עושה, ושלא חס ושלום, לא נתבדה בעוד כמה ימים. דינה, ואולי יעקב יוכל להתייחס לזה, למרות חוסר סביעות הרצון של רבים מהטיפול של נתניהו בעזה, יש שם הרבה מאוד תושבים בערים הסמוכות לעוטף, אני לא מדבר על הקיבוצים והמושבים, שם זה אולי אחרת, שמתכוונים לבוא בהמונם ולהצביע נתניהו, הם מאמינים שרק הוא זה שיכול לפתור, למרות שטרם פתר. אתה יודע, אני חושבת שהפוליטיקה הישראלית, סליחה, יעקב, אני מתנצלת. הפוליטיקה הישראלית היא קצת שינתה, זאת אומרת, השיפט הזה שאנחנו רואים, שכביכול, כביכול אנשי הימין הם בעצם באים מהפריפריה, שכאילו אמורה להצביע לשמאל, הוא לא קיים, הוא בעצם לא קיים כבר, בעצם מ-77, כי הצבעה זה דבר זהותי, אתה לא מצביע לפי, והזהות הישראלית, הפריפריאלית, היא באופן מוחלט בימין, כיוון שהשמאל הוא מייצג את האליטות הישראליות, ואנשים לא יכולים להצביע למה שלא נראה כמוהם, שלא נשמע כמוהם, וזו המציאות הישראלית. עכשיו, אני אישית לא מבסוטה ממנה, כן? אבל אתה לא יכול להגיד לבן אדם, אל תצביע לימין, כשבעצם בשמאל אין שום אלטרנטיבה. אז יעקב, ואז האלוף במילואים עמוס גלעד, בבקשה. אני רק רוצה להעיר, לתרום משהו לדיון הזה, שאפילו חבר הכנסת בני גנץ שיבח את המדיניות של ראש הממשלה, את התפקוד של ראש הממשלה בימים האלה, ואני מניח שבני גנץ גם הוא מעריך שהעניין הביטחוני הוא הנושא הקרוב ביותר לתושבי מדינת ישראל, בפריפריה או לא בפריפריה, ולכן כשהוא משבח את ראש הממשלה, הוא לא עושה טעות פוליטית, להפך, הוא מחזיר לעצמו, אם יש צורך להחזיר, מידה של אמון, מידה של ממלכתיות. כן, בעיקר לדעתי באירוע הצפוני, אני לא יודע אם לגבי עזה, אבל בהחלט אתה צודק, אנחנו שומעים מילות שבח. שלום ובוקר טוב לאלוף במילואים עמוס גלעד. שלום, בוקר טוב. לשעבר ראש האגף המדיני-ביטחוני במשרד הביטחון. טוב, אז באמת הצנזורה, כמו שאמר כאן יעקב אחימאיר, לא אוסרת לפרסם את התמונות גם ברשתות החברתיות, גם בתקשורת הממוסדת של הטנקים על המובילים. האם אתה חושב שיש בזה כדיר בלק מספיק לנסראללה? לא.
לא. אחרת לא היו מרכזים את הכוחות. כן, הכוחות כן. לא מרוכזים בשביל צנזור, הם מרוכזים כן. בשביל להרתיע, אבל נסראללה, והדפוס העבודה שלו, הפעילות שלו הוא אני אומר וגם עושה. עכשיו, כשהוא מתכוון לאירוע שהוא נשלט, שלא יביא להידרדרות, זה כמובן דבר מסוכן, כיוון שאיך הוא יכול לדעת מה יביא להידרדרות או לא. וגם אני זוכר אירועים מן העבר, לא רוצה להיכנס לפרטים אליהם תרצו, שהוא פגע במספר מסוים של חיילים, שזה חמור בפני עצמו, אבל בניתוח שלאחר האירוע התברר שבעצם בכוונותו היה לפגוע ביותר, וזה עלול היה להביא להידרדרות. לכן מבחינתו ומבחינת ישראל, וזה המסר, שהוא מסר אמיתי, אל תעשה כלום כי אתה עלול להסתבך. היום עצמתו של צה"ל היא גדולה יותר מאי פעם, וגם המודיעין הרבה יותר טוב, וחיל האוויר בעל יכולות רבות יותר, גוונות יותר, וזאת הסיבה. וכשאנחנו שומעים אותו מצמצם טווחים בנאום שלו, התגובה שלנו תגיע מתוך לבנון ואל תוך דברים שיאיימו עלינו, כלומר ירי בכתב"ם, דברים מהסוג הזה, זה נשמע לך כמו סוג של תגובה, או שזה תמיד הוא ינסה לעשות משהו רעבתני יותר? תראה, מה זה רעבתני? מספיק שחייל יסרט, זה כבר דבר שהוא חמור. כן. הוא אומר, אני לא רוצה להידרדרות למלחמה, כי הוא יודע שעצבתנו עולה על שלו, הוא רוצה פגיעה שתמחיש את תפיסת ההרתעה שלו, שאומרת, ללבנון, מדינה שנאנסת כל יום על ידי חיזבאללה, שחיזבאללה השתלט על כל המרחב מפירות עד הגבול, קוראים לזה חיזבאלסטן, שיש שם 150 אלף רקטות שמאיימות על ישראל, וההחלטה להפעיל אותה היא בידי חיזבאללה ואו איראן, יש להם נשיא, יש להם ראש ממשלה, יש להם פרלמנט, אין להם שום רלוונטיות להתקפה זדונית על ישראל שיכולה להעמיד אסון על לבנון. אז הוא קובע את הפרמטר, הוא לא אומר בדיוק מה יהיה. לצורך כך, אני מניח שיש לנו את הכלים לנסות לדעת או להבין, אם נצליח. ולכן גם נערכים, כן. ננקטים כל הצעדים כדי להרתיע ולמנוע. האלוף גלעד, יעקב, בבקשה. שלום לך, אלוף במילואים גלעד. אני רוצה לשאול אותך שאלה. הלוך וחזור, אנחנו שומעים הרבה שהחיזבאללה, יש לו עשרות אלפי טילים שמכוונים לישראל. אני רוצה לשאול אותך, ואני לא מומחה ביטחוני, אני לא אומר את זה מטעמי צניעות, אלא מטעמי מציאות. מדוע ישראל לא נוקטת פעולת מנע כדי להשמיד את הטילים האלה? למה אנחנו מחכים? זה לא עובד כך במציאות. זאת אומרת, אני יכול להסביר את כל הרקע, אני אתמצאת את זה בשורה. יש שני מושגי יסוד, בניין כוח והפעלת כוח. כשאתה יוצא למלחמה, ואתה אומר, כדי למנוע הצבת טילים וכיוצא בזה, אתה גם יכול לצאת נגד סוריה, ואתה יכול לצאת נגד, ונגד איראן, שיש לה טילים ארוכי טווח שמגיעים לטווחים של 1,300, 1,500 ואף 2,000 קילומטר. בשיטה הזאת אתה תפעל, אבל לא תקבל לגיטימציה, וכשיהיו הרוגים ופצועים ונזקים, יהיה קשה מאוד להסביר את זה. ולכן ישראל איכשהו השלימה עם זה, והיא פונה על הרתעה ועל היכולות שהיא מפתחת. זה הסבר, אתה יכול לקבל אותו, אתה לא יכול, אתה יכול לבוז לו, אבל זה ההסבר למה שקרה לאורך שנים. הגבול של ישראל לבנון הוא שקט. אין התקפות מלבנון נגד ישראל על ידי חיזבאללה, אבל כן יש התעצמות, כי התפיסה שלהם היא של איראן, שעומדת מאחוריהם. הבה נבנה יכולות כאלה, בעלות משמעות שביום פקודה שנתקוף את ישראל, הפגיעה תהיה קשה מאוד, בעיקר בעורף האזרחי. עכשיו, ישראל שינתה את המדיניות. הם ניסו לעשות, הם מנסים לעשות את הדבר האיראנים בסוריה, ברמת הגולן, על חשבון משטר אסד החלש בסוריה המתפוררת, וכנ"ל בעיראק, שגם שם הממשלה מאוד חלשה. אבל פה, על פי פרסומים זרים, ישראל נוקטת מדיניות הפוכה, ומנסה למנוע את בניית היכולות, שהשורה התחתונה שלהם זה להקיף את ישראל מצפון וממזרח כדי לתקוף אותה ביעילות עם עומק אסטרטגי, כלומר לבנון, סוריה, עיראק ואיראן. וישראל פועלת על פי מקורות זרים באותם מקומות שבהם בניגוד ללבנון נבנות יכולות קשות מאוד נגדנו. כן, אם מסתכלים בלייבים בפייסבוק של מועמדים לרשות הממשלה, שהם גם ראש ממשלה מכהן, אז מבינים שהפרסומים כבר לא כך זרים. אבל תודה רבה לך, אלוף במילואים עמוס גלעד. תודה. שלום. תודה.
כן, אז עינינו הרואות, אין מה לעשות. דינה דיין, לפעמים אנחנו צריכים גם להפר כללי משחק, כי לא נסראללה הוא זה שיכתיב אותם. זה גם היה חלק מהעניין באמת, הסיפור הזה של ההרתעה, של ההכחשה, או איך שקוראים לזה, העמימות, נכון? שנעלם לגמרי. יש שם התוודות לגמרי. כן, בדיוק. זה קצת ככה... אני סליחה שאני פה קצת כופרת בפרדיגמה של ראש הממשלה הגאון, בניגוד גם לגנץ וכולי, אני שואלת בתמימות ואולי בחוסר ידע, אנחנו שמרנו על עמימות מאוד מאוד טובה שהוכיחה את עצמה לאורך שנים ארוכות, ופתאום אולי בשביל תשלום פוליטי ראש הממשלה מפר את העמימות הזאת פעם אחרי פעם, אני לא יודעת אם אנחנו לא הולכים עוד פעם, כן. באמת לשלם על זה... אולי מחיר מאוד יקר בימים או בשעות. הולכים לשלם לדעתך? בבקשה. הולכים לשלם? חוסר העמימות במקומה? תראה, לעניות דעתי, אני חושב שראש הממשלה נתניהו, הוא מכיר במדיניות בריסון הכוח. כן. בכוחו לרסן את הכוח שעומד לפקודת הממשלה. והוא אומר, בצדק מבחינתו, כפי שאני מבין, שזה יעלה לנו בהרבה מאוד קורבנות, אם נפתח במלחמה, אם נכין מבצע גדול ברצועת עזה. זה לא אומר שמבצע כזה לא יתקיים, לא יתבצע, אבל נדמה לי שהוא מאמין במגבלות הכוח, ונדמה לי שבסך הכל הוא נוקט במדיניות פרגמטית, ופרגמטי זה לא מילה או כינוי נרדף ל... לשיקרון הכוח או משהו כזה. לא, אבל עניין ההתרברבות, אנחנו פועלים בעיראק, אנחנו פועלים, השאלה אם כשהוא נוקב בשם המפורש ומקבל על מדינת ישראל את האחריות, האם אין כאן משהו שהוא גם סוג של... דבר שלא היינו מכירים בו. אנחנו מבזבזים את הכוח שלנו על פרש, על פוליטיקה, על מניעים פוליטיים. או שצריך לסמוך על ראש הממשלה שהוא יודע מספיק מה טוב. שוב, או שאנחנו באמת מסתכלים בו. אני מקווה שראש הממשלה יודע מה שהוא עושה. אנחנו נדע אם הוא עשה את זה בסדר או לא. אמנם שנת הלימודים נפתחת וראינו קודם, פתחנו אותה בשמחה יחד עם החברות היקרות ברמת הגולן, באזור החרמון, אבל יש גם מאבק אחד שעדיין קורה ומתרחש, וזו המאבק במשבר בחינוך המיוחד. מוריה וינדרבוים, שלום. מוריה, את מצליחה לשמוע אותי? כן. ספרי לנו קודם כל, אם בכלל ואיך נפתחת השנה הזאת? אתה בדיוק שואל את השאלה הנכונה. שנת הלימודים לא נפתחת כסדרה. יש הרבה תלמידים בחינוך המיוחד, בלי שיבוץ, בלי שעות סיוע. יש כאלה שיש להם שעות סיוע, אבל אין עבורם סייעת. יש כאלה שבכלל לא עברו ועדות, יש כאלה שאין להם מסע או שיש להם מסע אבל אין מלווה. בקיצור, כל הילדים האלה לא הלכו היום, לא הלכו היום בבוקר לא לגנים ולא לבתי הספר, ויש עשרות ילדים כאלה. איפה זה עומד ומה יכול לפתור את זה? איפה זה עומד ומה יכול לפתור את זה? בעיקרון, מה שיכול לפתור את זה זה הכנה מראש, כמו שצריך, לפתיחת שנת הלימודים, ולא לעשות את הכל בדקה ה-90. מה גם שיש לנו גם חוסר תקציבי שהתגלה נדמה לי שבועיים וחצי לפני תחילת שנת הלימודים, פתאום התגלה בור של 500 מיליארד שקל שצפו לא נכון את התקציב. הבנתי שמצאו שליש תקציב בשביל להתחיל את השנה, שזה עוד משהו שהוא לא מקובל. תחשוב איך זה היה אם היינו מדברים על החינוך הרגיל והיו אומרים, יש לנו שליש תקציב לשליש שנה עד סוף דצמבר. בכמה תלמידים מדובר בכל הארץ? אני לא יודעת לומר לך מספרים כרגע, אבל... תלמידים שלא מתחילים את השנה, מדובר בעשרות רבות. מה אתם עושים בינתיים? הם נשארים בבית. נשארת בבית. על חשבון יום העבודה שלך. אני אישית, הבן שלי כמעט ולא הלך לבית הספר היום. הייתה לנו הבעיה עם ההסעה. והבאתי אותו בעצמי לבית הספר, בתקווה שתהיה הסעה בחזרה והוא לא יישאר שם עד מחר. אוקיי. אני מאחל שהמשבר הזה ייפטר. תודה רבה לך, מוריה וינדרבוים. תודה לך. יום טוב.
זה מה שנקרא שקופים, נכון? יש עדיין אוכלוסיות שאנחנו... כן, לא רואים. לא איתנו בימים השמחים האלה. לגמרי, ואני שמעתי את הנתון של כמעט 50 אלף תלמידים, זה לא מעט. ובעיניי זה... אני לא מצליחה להבין איך מערכת כל כך גדולה, מתוקצבת כל כך, תקציב החינוך גדול מתקציב הביטחון בישראל, שאמורה להיות ארוחה, מתוקתקת, איך אנחנו כל פעם מגיעים למקומות האלה? ויש שם ויכוח עקרוני, עד כמה מורים בחינוך משולב, מיוחד ושאינו מיוחד, צריכים לעבור הכשרה. ההורים דורשים הכשרה מסיבית, ואולי במידה רבה של צדק הזה. במשרד החינוך כרגע... אתה יודע, תמיד אומרים לי שיש לי תפיסות קצת סוציאליסטיות, למה אני מסתכלת כאילו ונצואלה, אבל העיניים שלי נשואות לפינלנד. מדינה שהיא בגודל שלנו, מבחינת נתונים ב-OECD לא רחוקה מאיתנו, אנחנו עם אותם נתונים, כשאתה מסתכל ברמה של מקרו-כלכלה, אפשר להגיע לשם, פינלנד מחזיקה מערכת חינוך לתפארת, שיש מה ללמוד ממנה. אני תמיד שואלת את זה, למה אנחנו צריכים לשלם מחירים כל כך יקרים, שילדים, באמת בדרך כלל הילדים הכי חלשים במערכת, זה יכול להיות ילדים שחיים באמת בשולי המערכת, בפריפריה, ששם התקציבים תמיד איכשהו לא מגיעים, או ילדים שהם ילדים נכים, או ילדים עם לקויות, איך הדברים האלה כל פעם, זה מי שמשלם את המחירים הכבדים של אוזלת היד של מערכת לא... לסיכום המשדר. אני מסכים עם כל מילה... שאמרה חברתי. כן. מעניין יהיה לראות האם וכיצד זה ישתנה. תודה רבה לכם שבאתם. תודה רבה. לראשיתו תודה. של שבוע. לאולפן שלנו. אנחנו נהיה כאן גם אחרי בוקר טוב כנסת. עד אז שיהיה לכם שנת לימודים פוריה. ואם אתם סבים וסבתות שיצאו לחופש מהחופש, אז בהצלחה תבלו. להתראות.